שלום לכולם, וצהריים, ברות צהריים טובים לכולם, כיף לראות אתכם במושב שבעיניי האישית הוא אחד המושבים היותר חשובים, אם לא ה, במושב הזה בכלל. נדב, אתה רוצה לחזור רגע על מה שאמרת, כי הצטרפו עוד כמה אנשים? כן, בהחלט. אנחנו מפעילים כתוביות אוטומטיות של חברת E-Type לכל המפגש הזה. אז אם אתם לוחצים למטה על הכפתור של CC, עוד רגע זה יתחיל, אז תוכלו לראות את הכתוביות, מתמללות את הדוברים. אם זה נראה לכם לא כל כך מוצלח או לא מתאים, אז אתם יכולים פשוט להקליק עוד פעם על הכפתור וזה יכבה את זה, ולא יפריע לכם במסך. זהו, לידיעתכם הכללית. מהמם, אז אנחנו גם נלמד עוד משהו חדש שאולי נוכל להשתמש בו אחרי זה כל אחד בשיעוריו. אז שלום חברים ונעים מאוד, אני אפרת ליברמן ואני ראש היחידה לקידום ההוראה והלמידה במכללת ספיר. אני מרצה במקורי לפילוסופיה, אבל התחומי עיסוק שלי הם בעיקר תקשורת בין אישית, אני מלמדת פרזנטציה, עמידה מול קהל בכלל, לא רק פרזנטציה, אתיקה, כתיבה, דיבור וכל מיני היבטים נוספים שקשורים בעיניי לתקשורת בין אישית. וחוץ מזה אני מייסדת של סטארט-אפ, יש לי סטארט-אפ בשילוב שני שותפים שלי, אריק טייב שהוא פסיכולוג ולבנת ארניאס שהיא מורה זוכת פרס המורה של המדינה, שעוסק בדיוק בנושאים האלה ולכן אני אומרת את זה כאן. הוא נקרא סימי והמטרה שלו זה לעסוק בהיבטים רגשיים או לחשוף למורה היבטים רגשיים של התלמידים בכיתה. אני חושבת שבגלל זה אמרתי שזה מושב כל כך חשוב. נדמה לי שכולנו נסכים שאין היבטים יותר חשובים, גם בבית ספר, גם באקדמיה, ממה שנקרא היבטים רגשיים חברתיים. ומושג שאני עוסקת בו הרבה מאוד זמן, ואני רוצה להניח פה לפתחו של המושב הכל כך חשוב הזה, זה מה שנקרא אמפתיה דיגיטלית. זה מושג שאנחנו מתנסים להתעסק בו הרבה, ואני לא בטוחה שהוא מספיק מדובר וראוי, ואני בטוחה שכל האנשים שפה חושבים ביחד איתי שחשוב לדבר עליו. מה זה בכלל אמפתיה? נדמה לי שההנחה הבסיסית היא שדיגיטליה גורמת, או דיגיטליות מובילה לאיזה מרחק רגשי, להיעדר אמפתיה. כי אמפתיה נתפסת בדרך כלל כהיבטים יותר אדפטיביים, יותר אנושיים, יותר שקשורים למפגש, מה שנקרא ריח, אכפתיות, תשומת לב. אבל אם אנחנו לוקחים רגע באיזה תמונת עולם רחבה יותר וחושבים שיש באמת כל מיני סגנונות של למידה ותקשורת ואנשים מקבלים מידע בכל מיני כלים ובכיתה רגילה או במפגש רגיל אנחנו פחות מצליחים לגעת במגוון ההיבטים האלה שעוסקים בסגנונות למידה, אז אולי נוכל לפתח עולם שבזכות אותם כלים דיגיטליים נוכל להכיר היכרות אישית, ללמוד מאפיינים, ללמוד מידע אישי, ללמוד צרכים אישיים, ואז דווקא להוביל להיכרות יותר אדפטיבית או מותאמת בעולם הרגיל, לא בעולם הדיגיטלי, על בסיס שימוש באותן טכנולוגיות מקוונות. אנחנו עשינו את זה בסטארט-אפ שלנו שנקרא סימי, באמת מה שרצינו לעשות זה לאסוף נתונים מתלמידי הכיתה על בסיס מה שהם מדווחים, ועל בסיס הנתונים האלה לאבד אותם ולבנות תוכנית אישית ממש מותאמת לכל ילד ולכיתה כולה שהמורה תוכל לקחת בחשבון. נדמה לי שאם ניקח את אמפתיה דיגיטלית ככזו שמאפשרת היכרות וידע אישי, וננסה לחשוב איך אנחנו יכולים גם בלמידה מרחוק או גם בלמידה מקוונת, להשתמש בכלים האלה, להכיר אותם, לפגוש אחד על אחד סטודנטים או תלמידים, לפגוש אחד על אחד את עצמנו, זה יכול להיות כלי מאוד מאוד מעניין. אני אגיד שזום, בכבודם ובעצמם, העולמי, לקחו את זה לתשומת ליבם, ואני לא יודעת אם שמתם לב, אבל כשרק התחלנו ללמד באותו מרץ 2020 הידוע, דיברנו ככה שאנחנו רואים גם את עצמנו, חלקנו עדיין ממשיכים ככה, אבל על פי דרישה של פסיכולוגים, ממש נכנסה פונקציה, אחרי כמה חודשים, נדמה לי זה היה 3 חודשים, נכנסה פונקציה של אפשרות להסתיר את עצמי כשאני מדבר. זה מתוך בדיוק חשיבה כזאת. על מה זה תקשורת בין אישית? כל מי שקצת מבין בעולם התייחסותיות, עד כמה זה שאני רואה את עצמי משפיע עליי. בוודאי ובוודאי זה רלוונטי גם להוראה.
אז יש לנו מושב עמוס כל טוב, ונראה לי מאוד מאוד מעניין, אני כבר לא יכולה להמתין ולשמוע, קראתי את התקצירים, וזה מאוד מעניין אותי. אנחנו נדבר, יש לכל מרצה רבע שעה, בבקשה, אני הולכת להיות קשוחה, בסדר? כדי לתת גם לאחרונים את הזמן המותאם, וכמו שראיתם מהמושב הקודם, אנחנו מסיימים בזמן. אז יש לנו ארבעה דוברים, יש לנו יותר דוברים, אבל ארבע הרצאות, רבע שעה לכל דובר, אתם תחליטו מה אתם רוצים לעשות עם הזמן הזה, האם שאלות תוך כדי. בסוף, בכל מקרה, אני מקווה שיהיה לנו עוד משהו כמו 10 דקות לשאלות כלליות, אם באמת נעמוד בזמנים כפי שאנחנו מוצאים. מישהו רוצה להעיר משהו, לשאול משהו להתחלה? לא, אז נהדר. אז אנחנו נתחיל בהרצאתה של, רגע, אנחנו נתחיל בהרצאתה של דוקטור מאירה לוי משנקר. מאירה היא חברת סגל בכירה בבית ספר להנדסה, תעשייה וניהול בשנקר. היא מובילת המסלול לחדשנות ויזמות ויועצת הנשיא להוגנות מגדרית. תחומי המחקר שלה עוסקים בחיבור בין טכנולוגיה וגורמים אנושיים, תוך שימוש במתודולוגיות החשיבה העיצובית, במחקרים רב-תחומיים הנוגעים לשיפור שירותים ותהליכים עסקיים בכלל ובתחומי הרפואה בפרט. והיא הולכת לדבר איתנו על Empathizing with loneliness, שזה בדיוק מתחבר למושג אמפתיה דיגיטלית שעכשיו דיברתי, Defining technological and design requirements in academic education. מאירה, בבקשה, רבע שעה שלך, תודה. שלום לכולם ותודה שבאתם למושב. אני אעשה שיתוף מסך. אז שלום לכולם. אז כמו הציגה אותי אפרת, אני באמת חברת סגל בשנקר. שנקר הוא מוסד אקדמי מאוד ייחודי. אני הגעתי לשנקר אחרי שנים רבות של הנדסה, אני בוגרת טכניון, עבדתי בתעשייה 4 שנים. כשהגעתי לשנקר, בהתחלה שהגעתי לאיזה גן ילדים מלא עשייה, יצירתיות, ולאט לאט הבנתי עד כמה החינוך שלי בתור מהנדסת היה חסר פן מאוד מאוד גדול של עיצוב, של יצירתיות, של הבנת המתודולוגיות, הבנת תהליכי החשיבה, שהם הרבה הרבה מעבר לצד האסתטי. בשנקר יש אירוע כבר שמתקיים 8 שנים, השנה זו הייתה השנה התשיעית שהתקיים, השנה היה לנו אתגר מיוחד, זה אירוע שבו מנסים לשבור את הקירות. יש לנו 3 בתי ספר של אומנות, הנדסה ועיצוב, ושנקר כבר מזה 8 שנים, פעם בשנה מייצרת אירוע שבו מערבבים את כל הסטודנטים, כל בתי הספר בשנה שנייה או שלישית, זה השתנה לפרקים, שבו מציעים להם סדנאות עם אתגרים, ואז בעצם יש צוותים רב-תחומיים שאמורים לבוא לפתור את הבעיה, ב4 ימים של הקאטון כזה מרוכז, בבוקר עד ערב עם הנחיה, והשנה עמדנו בפני אתגר מאוד מאוד רציני. איך עושים אירוע כזה, שתמיד היה פיזי עם המון שמחה, ודובר באירוע של 750 סטודנטים שמסתובבים בתוך חלל שנקר, עם הרבה שמחה, ואיך אנחנו פתאום הופכים את כל האירוע הזה, הכל כך מדובר, למשהו ברשת, כן, אף אחד לא יכול להגיע למכללה. את האירוע ניהלתי יחד עם דוקטור אסף קרפס מהפקולטה לעיצוב, ועידית ברק מהמחלקה לעיצוב אופנה, ואני אספר לכם באמת על חלק מתוך אותה חוויה. אז כמו שאמרתי, היינו צריכים לחשוב מחדש על אירוע ממש מכונן, אירוע דגל מוכר. אתם רואים שנקר זה הרבה מאוד דיסציפלינות שאמורות לעבוד ביחד באירוע הזה. השנה עשינו את זה תחת הדיזיין פקטורי, שזה מסגרת ששנקר שותפה לה, שזה בעצם ארגון בינלאומי שמביאים באמת סטודנטים להתמודד עם בעיות, עם אתגרים שמעניינים את העולם. רצינו גם באמת לקדם את ההבנה שאנחנו אקדמיה רב-תחומית, וכמה חשוב היום לשבור את המחסומים, לשבור את התחומים, לחבר בין עולמות תוכן, עד כמה זה חשוב, ולהכין אותם גם באמת לשוק העבודה העתידי, כבר הוזכר קודם, כמה חשובה אג'יליות, עבודת צוות, להיות חדשניים, להיות עם מודעות חברתית וכו', תוך כדי פיתוח חשיבה יצירתית, ביקורתית, אתית, לייצר נטוורק אקדמי גם בתוך הסגל עצמו, כי הסגל עצמו גם כן ביום-יום, עשו כל אחד בענייניו, כל אחד בתחום המחקר שלו, מלמד את המקצועות שלו, איך אנחנו מפגישים אותם, איך אנחנו בעצם מחברים את המתודולוגיות, מחברים את הידע, לכדי עשייה משמעותית והנחיה משמעותית לסטודנטים. וגם החלטנו שנה שאנחנו גם באמת ניקח את הצד המחקרי מההתחלה, לא רק בדיעבד, אלא מההתחלה אנחנו נחשוב מה אנחנו רוצים לחקור ומה אנחנו רוצים ללמוד. פיתחנו תהליך למידה אחיד. עד השנה
כל סדנה הוצאה על ידי מרצים מהנדסה ועיצוב, וכל, מה שנקרא, היה תמה משותפת בדרך כלל, נניח נגישות, אבל כל מרצה או מרצה יכלו לתת הצעה לסדנות משלם. הפעם החלטנו שאנחנו עושים איזושהי אחידות, שבעצם כולם מייצרים, שנוצרת פה למידה משותפת, מתודולוגיה משותפת, שכולנו עובדים על פיה. המודל הוא ה-Design Thinking, שבעצם יש שם בעצם מספר שלבים מוגדר, שלב האמפתיה, שבו אנחנו בעצם מתחברים, לומדים את המשתמשים שלנו, את הצרכים, נכנסים לנעליים שלהם, מגדירים בעיה מאוד רלוונטית, עושים חשיבה מסתעפת ומתכנסת, מייצרים פרוטוטייפ, בודקים, ובחיים אמיתיים גם עושים אססמנט, והדבר הזה יכול להיות תהליך איטרטיבי. המתודולוגיה הזאת יש לה שיטות מאוד ברורות, כלים מאוד ברורים, תכף אני אראה את זה, תוך כדי זה שאני אראה את הסביבה שבה פעלנו. היו לנו 5 שותפים שלמעשה הציגו לנו אתגרים של בידוד. הנושא המרכזי שהוחלט השנה היה הנושא של בידוד, ועסקנו עם בית החולים הלל יפה בחדרה, יותר בהיבט של הקורונה, צוותי הקורונה, תום, שזה בית חולים שיקומי לילדים שנפגעו נוירולוגית, עמותת ג'וי ונצ'רס, שזה עמותה שמקדמת נושאים של well-being, והם הביאו לנו אתגרים שקשורים לדור ה-Z, עמותת אנוש שעוסקת במתמודדי נפש, ועיריית רמת גן, שהביאו לנו אתגרים שקשורים לגיל השלישי. אז היו לנו 750 סטודנטים, היו לנו מנחים ומרצים, שבעצם השנה, במקום שהמרצים יבואו עם התוכנית, התוכנית הייתה כבר בנויה, תכף אני אראה אותה, והאתגרים הגיעו מאותם עמותות, כמו שאמרנו, והמרצים שימשו כמאמנים. זאת אומרת, הם היו לנו סדנאות שבעצם הכשירו אותם, איך אנחנו בעצם עובדים עם הקבוצות, איך הכנו להם פלטפורמה, שתכף אני אראה אותה, שעובדים סביבה, כאשר למעשה בנינו סוג של מוק, סוג של קורס שבנוי על סביבה וירטואלית, שבה יש כבר הרצאות מוכנות מראש, תרגילים מוכנים מראש, שמותאמים לחשיבה העיצובית, כאשר זה מתפרס על 4 ימים, זאת אומרת 4 ימים של המרכחה, בעצם הלכו בהלימה למתודולוגיה. היו לנו גם קבוצות בינלאומיות בזכות הדיזיין פקטורי, בנוסף למאמנים היו לנו כברת מומחים, אנחנו אמרנו, לא ייתכן למשל אם אני מרצה לטקסטיל, אז רק הקבוצה שלי תוכל להתחבר לתחום תוכן שלי, אז אמרנו, יהיו לנו מצד אחד מאמנים, מצד אחד מומחים, שכל אחד מהצוותים יוכל בעצם לפנות ולקבל סיוע. בגדול, כל עמותה קיבלה כ5 כיתות, כאשר בכל כיתה היו 6 צוותים שעסקו באתגרים שלה, זאת אומרת, כל קבוצה, כל עמותה קיבלה 30 צוותים שיכלו לתת לה פתרונות. מה שנקרא, בסוף המרכחה, הם קיבלו 30 רעיונות, מאוד יצירתיים, שהם יכלו אחר כך לקחת אותם ולהחליט עם מה הם רוצים להמשיך הלאה. ועלתה לנו סביבת מירו, שם בעצם עבדנו ויישמנו את התהליך. אז אני עכשיו אראה לכם כמה סנאפשוטים מאותה סביבה. הנה המרכח, זה היה, ככה היה דף הכניסה, היה להם מרחב עבודה שיתופי ומרחב עבודה פרטי. זאת אומרת, היו דברים שהיו במליאה, שכל הכיתה, 6 צוותים עבדו ביחד, ו... היה אזור פרטי ששם כל צוות עבד על הדברים שלו, הרי אתם רואים, זה מחולק לפי 4 ימים, וכל יום עסק בשלב בדיזיין טינקינג. זה למשל השלב של האמפתי, אחד הכלים של דיזיין טינקינג זה ליצירת פרסונה, להתחבר ליצירת דמות אמיתית, לא לדבר על לקוח, אנד יוזר, או משהו כזה רטילאי, אלא ממש להתחבר, לתת לו תכונות, לתת לו מחסומים, לתת לו קשיים, לתת לו שאיפות, ובניית מפת אמפתיה, שזה גם אחד הכלים שבו בעצם אנחנו מסתכלים גם על הדברים הגלויים, מה בן אדם אומר, מה בן אדם עושה, וגם מה הוא חושב ומה הוא מרגיש, להכניס לכל העולם הזה שפה רגשית. אני נותנת לכם פה רק כמה סנאפשוטים מאותה סביבה, איך הם עבדו, הם הביאו לכאן את מאיפה הם לקחו מקורות השראה, הם יכלו בעצם בסופו של דבר לאפיין, how can we help a target audience to do something in order to, זאת אומרת, זה בעצם אחרי המחקר, היה פה שלב מחקר מאוד מעמיק, שאחרי שהם לומדים את הבעיה, את הצרכים, הם מדרגים את החשיבות של הבעיות, את בעלי העניין, הם בעצם מגדירים בעיה מאוד ספציפית שהם רוצים לפתור, ומתחילים את השלב של החשיבה האסוציאטיבית, וחשיבה מתכנסת, שבו בעצם הם מחליטים על הקריטריונים, ובסופו של דבר מחליטים במה להתמקד. השלב האחרון זה השלב של הפרוטוטייפ, שבעצם בשלב הזה אנחנו מייצרים איזשהו מוצר, שבמקרה הזה זה היה פיץ' שבו הם בעצם הקליטו את עצמם
בווידאו מציגים בשלוש דקות את הרעיון, ופוסטר שמראה את כל התהליך שהם עשו במהלך הימים. המחקר שלנו בעצם, מה שאני מציגה במסגרת הכנס, אני מציגה איך האמפתיה התפתחה אצלם במהלך התהליך. אנחנו מתבססנו על מודל אמפתיה, שמדבר על אמפתיה בשלושה מישורים. מישור האישי, סקיל, קודם כל להיות מסוגל לאבד את הרגשות של עצמי, איך אני בצוות פתאום רב תחום שלא הכרתי קודם, איך אני מייצרת קשר, עבודה משותפת בעצמי, ואיך אני בעצם מתייחסת לאחרים. האוריינטיישן זה איך בעבודת צוות אנחנו עושים תהליך של קבלה של דעות אחרות, עושים תהליך רפלקטיבי, איך אנחנו פתוחים, אנחנו פתאום הגענו מתחומים תוכן שונים, מעצב, פוגש, מהנדס, איפה הם נפגשים, איך הם מדברים, איך אני מקשיבה, איך אני לומדת, איך אני פתוחה ללמידה של מודלים ומתודולוגיות שלא הכרתי קודם, שפה חדשה. ובינג זה באמת אותה אחריות שכבר דיברו עליה כבר בכנס, נושא האתי. איפה האחריות שלי כבן אדם מקצועי שיש, אני באה מתחום תוכן, איפה האחריות החברתית שלי, כן? איפה אני בעולם, איפה אני תנת כבוד, איך אני מתייחסת לעולם שמסביבי. ועל פי המודל הזה פיתחנו שאלון, שבעצם חקר גם את הסקיל, שאלנו, היינו נגדים לכל אחד מסוגי האמפתיות, למשל סקיל, אז למדתי להקשיב, למשל דוגמה, למדתי להקשיב טוב יותר, הקטע של האוריינטיישן, חשוב לי לשמוע דעות שונות ומגוונות, ובינג, למקצוע שלי יש ערכים חשובים מעבר לפן המקצועי. בדקנו את זה ברמה יומית, כל יום שלחנו להם את השאלון, וביקשנו מהם להתייחס לנגדים האלה. וגם היה להם אפשרות לכתיבה חופשית מעבר לשאלון המובנה. וראינו באמת שהייתה ממש התפתחות, אתם רואים, זה היום הראשון וזה היום הרביעי, עשינו ממוצעים של התשובות, הם היו צריכים לדרג כל הגד מ-1 עד 5, וראינו את ההתפתחות, ודברים נוספים שהם כתבו, ברגע שראיתי את האנשים שמספרים את הסיפור שלהם והמצוקה שלהם, למדתי להקשיב לצורך, למדתי להבין מה מניע את הבן אדם לחשוב בצורה שהוא חושב, למדתי להקשיב, העמותות היו שותפות בכל האירוע, הם הקליטו את עצמם, הם היו שותפות, הם אפשרו לראיין אותם במהלך התהליך, הם הביאו אנשים, מקרים אמיתיים, שיכולו לשתף את הסטודנטים בחוויות. הנושא של אמפתיה ברמה היותר של האוריינטציה, אז גם כן, חשוב לי לשמוע דעות שונות ומגוונות, אנחנו רואים שבהתחלה זה יורד, ואחר כך זה עולה שוב, יש איזשהו תהליך של, בהתחלה אנחנו מתלהבים, אחר כך קצת מתעייפים, אחר כך שוב פעם, לקראת הסוף יש איזשהו התעוררות, אז רואים כל אחד הגיע עם ראש אחר, ונתן מהעולם שלו, זה עורר סקרנות וחשיבה, לשמוע דעות שונות פותחות את הראש, לעודד כיווני חשיבה וידע, וגם הנושא הזה של הערך, זאת אומרת, ככל שהתקדמנו, הם הבינו שמה שהם עשו, את הפתרונות שהם עושים, כל אחד הביא את המתודולוגיות שלו, את הידע שלו, הם פתאום הבינו שהם הם מאוד מאוד חשובים, הם יכולים ליישם את הידע שלהם, לתת ערך חברתי מאוד מאוד משמעותי, ולתמוך באנשים שבאמת סובלים מבדידות. הנושא של היצירתיות גם כן השתפרה עם הזמן, וגם הסיור מוחין והמשותף, החיכוך עם אנשים עם אוריינטציה עיצובית, מי שמהנדסה ולא מכיר את את החשיבה, את הרעיונות שעולים, את ההתייחסות להיבטים התרבותיים, להבין את העולם התוכן, איך אנשים חיים, לא רק לייצר פתרון פונקציונלי, לראות עד כמה הוא יכול להתאים, עד כמה זה רלוונטי. זה רק דוגמאות מהפוסטרים שהם יצרו במהלך הארבעה ימים. אתם רואים פה שגם יש פה אלמנט יצירתי מאוד משמעותי. היו רעיונות באמת, החל מלעשות שימוש בכלבים, לטובת אנשים שיש להם קשיים רגשיים, לשתף, אתם לא יכולים לקחת אחריות, אבל אנשים יכולים בעצם לשתף את הכלבים שיש להם עם אנשים, ולתת להם השתתפות בטיפול בכלבים. נושא של, למשל כאן, הנושא של סקינים, שזה בעצם לשתף ביכולות. אחד הדברים שמשל מאוד באו לידי ביטוי, זה איך אנחנו מגבירים את הביטחון לעצמי של אנשים שמתמודדים עם בעיות נפשיות. אז לתת באמת פלטפורמה שבעצם כל אחד יכול להביא את היכולת שלו, ולעזור לאחר באיזשהו אופן, ואז פתאום יש משמעות מאוד משמעותית לחיים שלו. אז לסיכום, בעצם אני מספרת פה על מהלך לימודי שמקדם אחריות חברתית. אנחנו מאוד מאמינים בשנקר שלקחת את הלימודים, לבצע איזושהי אינטגרציה של תחומי הידע השונים לקראת פתרון של משהו שאנחנו קוראים לו wicked problem. מה זה wicked problem? בעיה שהיא מורכבת, שאי אפשר רק להתייחס למודלים הרגילים, האנליטיים שאנחנו מכירים, כל אחד אם אני בא מעולם של ההנדסה, או לחילופין עולם עיצובי, גרידה, שרק מתייחס לביתים תרבותיים, אבל לא נותן איזשהו פתרון טכנולוגי לעתים לבעיה, לראות
את כל הצדדים וההיבטים של נושא, באמת, ולהיכנס לבעיה מתוך Human Centered Design, אנחנו רואים את הבן אדם, את ההיבטים, את המגבלות, את החסמים, כן? אנחנו יודעים עד כמה הטכנולוגיה בלבד לא מספקת אותנו, פיתוח אמפתיה, כמו שאמרנו במובן הרחב, ופיתוח יצירתיות ושילוב תחומי דעת, אנחנו מאוד מאמינים בזה, זה החזון של שקר, ואנחנו מנסים כמה שיותר לתת להם במהלך התואר הזדמנויות לשתף פעולה ולחוות חוויה שהיא, למידה שהיא מאוד משמעותית, מאוד שבכל החברות הטכנולוגיות היום מדברים על צוותים רב תחומיים, על החשיבות של לשתף תחומי ידע, שכמה שהצוות הוא יותר דייברס ומסתכל מנקודות מבט שונות, הפתרונות שמגיעים הם הרבה יותר מעניינים ויצירתיים. אז זה מה שהיה לי להגיד, ואני אשמח לכל שאלה. תודה רבה מאוד, מאירה. וואו, זה היה ממש מרתק. אני ככה מנסה להיכנס לעומק של כל פוסטר, נורא מרתק מה יצא משם. לי יש שאלה אם אין, אני רוצה לשאול אותך, איך אתם מודדים את קריטריון האמפתיה במובן הרחב? זאת אומרת, אני מניחה שהמדידה היא לא כמותית כמובן, אבל יש לכם איזושהי יכולת לבדוק האם באמת הם פיתחו יותר את הכלי הזה גם לחברים שלהם, אולי למשפחה שלהם, עד איזה מעגלים זה עבד? אני לא כל כך מבינה, אמפתיה במובן שהם בעצם העבירו את המסר הלאה? כן, כן, כאילו האם הם רכשו בעצם יכולת להיות יותר אמפתיים? זה מה שראיתי, השאלון הזה בעצם, עוד פעם, הוא מתבסס על שאלון שניתן להם במהלך הארבעה ימים, כל יום הם ענו על ההיגדים, נתתי רק דוגמה לכמה היגדים שבאמת התייחסו לרבדים השונים של האמפתיה שהצגתי, וראינו את ההתפתחות, ובעצם כל, ראינו את זה, זאת אומרת, סיכמנו את זה על בסיס, היו לנו הרבה תשובות, היו לנו סביבות 300-400 תשובות ליום, לא כולם ענו, אבל בעצם 300-400 תשובות ליום, אז יכולנו למצע את זה ולראות בממוצע איך הם מתייחסים להיגדים האלה ואיך ההיגדים האלה מתפתחים, איך ההתייחסות להיגדים האלה מתפתחת. זה בעצם מה שהראיתי בארבעה ימים. אם הם העבירו את זה הלאה, זה לא בטח. אני לראות את זה. אני לא מאמינה שבאמת ארבעה ימים עושים, שנים את האנשים מהקצה לקצה, אבל כן, יש מודעות ופתיחות להיות יותר פתוחים לרעיונות אחרים. יכולת ההקשבה, אנחנו התחלנו, לא ציינתי את זה, התחלנו איתם בסדנה של תקשורת מקרבת, ממש בהתחלה, הפעילות הראשונה שלהם הייתה סדנה של תקשורת מקרבת, פשוט ללמוד להקשיב בלי ביקורת, שרק זה בעיניי התפסות מדהימה, כי גם התהליך של החשיבה, מה שיפה בחשיבה הרעיונית, בחשיבה עיצובית, יש לה שני שלבים, יש לה שלב ראשון של אסוציאציות פרועות, בלי שום ביקורת, ואסור לבקר, זאת אומרת, אז זה קשה לעצור, זאת אומרת, הנטייה הטבעית שלנו זה להגיד, יש לנו ניסיון, כבר אנחנו מכירים, זה יעבוד, זה לא יעבוד, זה מוכר. המקום הזה שאתה עוצר, ואתה מאפשר למוח שלך רק פשוט להיות אסוציאטיבי, ורק אם מישהו אמר איזה מילה, אפילו שהיא הכי לא רלוונטית, ואולי טיפשית אפילו, אבל לך זה ידליק רעיון שיכול להיות נהדר, רק ההבנה הזאת שיש שני תהליכים, שאנחנו עוצרים את התהליך הביקורתי, בעיניי היא מאוד חשובה. וגם המפגש הזה עם התחומים האחרים, אין להם הרבה הזדמנויות לפגוש אנשים שהם יוצרים, אנשים שבאים מהנדסה וגם ליוצרים, אין הרבה הזדמנויות להבין מתודולוגיות הנדסיות, אנחנו ניסינו באמת לשלב, בהדרכה לא הראיתי את כל התרגילים כי זה קצר הזמן, אבל הדברים היו מאוד ברורים, גם היה סרטים